כולם מדברים על רמת הגולן, גם אנחנו רצינו, אחרי ששמענו כבר את כל הפוליטיקאים וראינו את כל הסקרים, ביקשנו לשמוע מה יש לילדים לומר. שוחחנו עם ילדי כיתה ג' מבית הספר ידלין בראשון לציון. את יודעת איפה זה רמת הגולן? לא. שמעת על רמת הגולן? כן. מה שמעת? שאם נוותר על הגולן, אז הסורים יעשו איתנו שלום. ומה דעתך על העניין? לא יודע. ואתה יודע איפה זה הגולן? כן. על המפה? כן. תראה לי. זה מקום גבוה או נמוך לפי דעתך? גבוה. איך אתה יודע? כי זה... אני רואה שזה גם נו, המפה הרי מצויה למעלה, זאת אומרת אני מנחש שזה, אם זה גם במפה זה הכי גבוה, אז אני מתאר לעצמי שגם זה במציאות היא גבוהה. מה דעתך? צריך להחזיר או לא צריך? לא. לא להחזיר להם? לא. אז את לא רוצה שלום עם הסורים? לא. למה? כי יש אנשים שגרים שם, ואם אנחנו ניתן את הגולן, אז לא יהיה להם איפה לגור. מצד ראשון, אני בעד שכן, מצד שני לא. למה אתה בעד שכן? כי אז אם ניתן להם את הגולן, אז הרבה חיילים מצה"ל יכולים להינצל ולא למות, כי רוב החיילים מצה"ל מתו בלבנון, שזה באזור הגולן. אם הם יפרו את ההסכם, אז אפשר לראות כמעט את כל הארץ מהגולן, והם יכולים להפציץ אותנו משם. ואני גם עוד מעט אני עובר דירה והכל, ואני אגור ליד הגולן. כן, איפה תגור? בשוהם. את מעדיפה שלא יהיה שלום? לא. שיהיה שלום, אבל בעד שלום לא צריך לתת כלום, כי זה חברות. אם הייתי בא אלייך ואומר לך, תני לי סוכריה או שאני ארביץ לך, מה היית עושה? ילד אחר, לא אני. זה הסוכריה האחרונה שלך. לא הייתי נותנת, כי אני לא אוותר לסוכריה, היא שלי ולא שלו. היית מעדיפה לריב עם הילד? לא, הייתי בורחת משם. אז מה נעשה עם רמת הגולן? אני לא יודעת אם זה בכלל שלהם, אבל אנחנו לא נחזיר להם בגלל שהמון אנשים גרים שם. אפשר לתת להם עדיף ממלחמה, אבל יש דברים שקשה לעזוב.